90 ומעלה. בוקר טוב, סימן רש פי א', זהו סימן של סעיף אחד שמרן דן לגבי שאומרים הולכה לבדך אנחנו מודים בנשמת כל חי אם משתחווים או לא. אז הפוסקים כתבו הרבה הלכות בסימן הזה שלא קשורים לדברים האלה, והרבה עניינים שקשורים לנשמת כל חי. אחרי שמסיימים את נשמת כל חי, אז מגיעים להשתבח, ולאחר מכן יש קדיש וברכת יוצר אור ובורא חושך. אז תחילת יוצר אור, יש שם כמה שינויים מיוצר אור של יומות החול. מתחילים לומר, הכל יודוך והכל ישבחוך, עד שמגיעים לאל אדון על כל המעשים. מישהו פעם ספר כמה מילים יש שם? כמה? הכל יודוך, הכל ישבחוך, עמוד שלם אתה קורא. אז תגידו, לא ספרנו. אז יש שם 113 מילים. 100 כנגד 100 ברכות שאנחנו אומרים בכל יום. אז אנחנו מברכים את השם גם 100 ברכות. כלומר, מוסיפים בשבח עוד 100 מילות של שבח כדי לשבח את השם ביום השבת. ו-13 תיבות נוספות, אמרנו 113 תיבות, זה כנגד 13 בריתות שנחרטו עם ישראל. על כל מצווה ומצווה, הקדוש ברוך הוא קראת עם ישראל 13 בריתות. כך מביאה הגמרא מסכת סוטה בדף ל"ז עמוד ב'. אז זכר לעניין הזה, אנחנו אומרים שבח שכולל 113 תיבות. הכל יודוך, הכל ישבחוך, עד שאתה מגיע לאל אדון על כל המעשים. עד שם 113 תיבות. אחר כך יש לנו, ובוקע, אולי תביאו לי סידור, יהיה לי יותר קל. תן לי סידור אחד. חלוני רקיע. הנה. כשאנחנו מתחילים, ובוקע חלוני רקיע, נפתח את הנוסח של שבת, יהיה לנו קל. אז כמו שאמרנו, הרי עושה שלום בורא את הכל, זה נוסח שאומרים גם בחול. מתחילים לשנות מהמילים הכל יודוך והכל ישבחוך, עד המילים לתחיית המתים, זה קטע הראשון שאנחנו מוסיפים, לאחר מכן יש לנו אל אדון. כאן יש לנו מהכל יודוך עד לתחיית המתים 113 תיבות. 100 כנגד 100 ברכות, שאנחנו מברכים את השם בכל ימות החול, בכל יום 100 ברכות, כדברי הגמרא מנחות דף נ"ג, שולחן ערוך סימן מ"ו, שכך צריך לעשות, וה-13 כנגד 13 בריתות שקראת הקדוש ברוך הוא מישראל על כל מצווה ומצווה שנתן להם. זה חלק אחד. החלק השני, מהמילים ובוקע חלוני רקיע עד המילה שבטה, ובוקע חלוני רקיע, 3. מוציא חמה ממקומה, 6. ולבנה מכון שבטה, כמה זה ביחד? 9. 9 תיבות כנגד 9 צדיקים שהעולם עומד בזכותם. ואלו הם, אומר הכל בו סימן למד זין, מי הם 9 צדיקים שהעולם עומד בזכותם? אדם הראשון, נוח, אברהם, יצחק, יעקב, אחר כך משה, אהרון, דוד ושלמה. מה זה קשור למילים האלה? ובוקע חלוני רקיע, מוציא חמה ממקומה ולבנה מכון שבטה. אז חשבתי קצת להסביר את זה, דווקא זה היום עלה בדעתי היום בבוקר, אז זה חידוש חם. כל מילה כנגד אחד מהם. ובוקע חלוני רקיע, מוציא חמה ממקומה ולבנה מכון שבטה. 9. בואו נראה איך. בוקע חלוני רקיע.
זה כנגד, בוקע כנגד אדם הראשון. שהאור שיוצא מגלגל, מהעקב שלו, מחאה גלגל חמה. כך אומרת הגמרא, בבא בתרא דף נ"ח. אומרת הגמרא, שהיה, ראה רבי בנאה, היה מציין את המערות של הצדיקים, הגיע למערת המכפלה, וראה את הרגליים, את העקבות של הרגליים של אדם הראשון, את העקב, את הבשר. ראה את זה, והוא אומר שהאור היוצא מזה יותר חזק מהאור היוצא מהשמש בצהריים. אז אם כן, מחילה, פה לא שואלים, ולא מפריעים, בלי הערות ביניים בבקשה. מחילה מכבודך. אי אפשר, פה זה ככה, פה זה כלל ועל דעת זה באים. מחילה. אין. הוא בוקע, בוקע, כלומר מוציא אור שמבקיע, כמו אז יבקע כשחר אוריך. אור שיוצא פתאום, כלומר רוצה לומר אור מאוד חזק. אז המילה בוקע כנגד אדם הראשון. חלוני רקיע, חלוני כנגד נוח. נוח היה לו חלון בטבע. פתח את החלון, שלח את היונה, נכון? אז חלוני כנגד נוח. אמרנו, 9 צדיקים. אדם נוח וכל שאר הצדיקים הידועים. ושבעת הצדיקים. אז הנה, אדם כנגד בוקע. חלוני כנגד נוח. רקיע כנגד אדם הראשון, כנגד אברהם אבינו. למה? אברהם אבינו זה הראשון שהקדוש ברוך הוא קרא לו מן השמיים. ויקרא מלאך השם אל אברהם שנית מן השמיים, צעקות מלמעלה. לכן זה כנגד רקיע. ובוקע חלוני רקיע כנגד אברהם אבינו. מה יש לנו עכשיו? זה 3 ראשונים עשינו. מוציא חמה ממקומה. כן. מוציא כנגד יצחק אבינו. יצאנו ממצרים בזכות יצחק. למה? כי מהיום שיצחק אבינו, מתי התחלנו לחשבן את 400 שנה? בזמן שיצחק טולטל ממקומו. לכן מוציא בזכותו של יצחק. משם מנינו 400 שנה לצאתנו ממצרים. כי במצרים סך הכל היו סך הכל רדו שנים, 210 שנה. קץ שנים לפני כן התחיל השעבוד, אבל הם היו עדיין בארץ ישראל. אלא גלו ממקומם. אז זה התחיל מיצחק אבינו. אז לכן מוציא כנגד יצחק אבינו. חמה כנגד יעקב. הנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. וילן שם, כי בא השמש. מי זה? יעקב. יעקב נקרא שמש. אז אמרנו מוציא כנגד יצחק. חמה, חמה, זה מ"ם דגושה, כנגד יעקב אבינו. ממקומה כנגד משה רבנו, שהיה מקדש את מקומו. איפה? כשמגיע משה רבנו לסנה, שאל נא עליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. ממקומה כנגד משה. אז אמרנו, בוקע חלוני רקיע, הסברנו. מוציא חמה ממקומה, מקומה זה כנגד משה. איפה הגענו? ולבנה ממכון שבטה. נכון? אהרון, דוד ושלמה. אהרון כנגד לבנה. למה? כי הלבנה היא הורידה את כבודה, המעיטה את עצמה. יש בה ענווה בלבנה. הגמרא בחולין דף סמך אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, תביאו עליי כפרה על שמעטתי את הלבנה. הלבנה זה סמל הענווה. אהרון הכהן יותר גדול היה ממשה, ורעך ושמח בליבו. שמח שאח שלו עולה לגדולה. אז כי היה ענוונתן. אז אם כן, ולבנה כנגד אהרון הכהן. ממכון שבטה, מכון כנגד דוד המלך. דוד המלך הכין, מכון מלשון ההכנה. הוא הכין את המקום ששם יבנה בית המקדש. אבל מי בנה בית המקדש? שלמה, שבטה, שזה בית עולמים, מי הושיב את בית המקדש? כנגד שלמה. אם כן, המילים האלה שכתב הכל בו, שהם כנגד 9 הצדיקים, באמת רמוזים, רמוז בתוכם 9 הצדיקים. אז אמרנו, מהמילים, מוציא חמה, מהמילים, בוקע חלוני רקיע,
ועד המילה שבטה כנגד תשעת הצדיקים שהם אדם נוח, אחר כך אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה. עד כאן ברור. עוד הוא אומר שזה גם כנגד סוגי מלאכים, הרעלים, חשמלים, שרפים, אופנים, חיות, עירים, קדישים, זה תשעה גם כן סוגים. כשאומרים אל אדון על כל המעשים, שבת קוראים את זה מהר או קוראים את זה כשעייפים, או עייפים שלא ישנו מספיק, אלה שקמו בנץ, ואלה שקמו מאוחר, אז הם עייפים בגלל שהם ישנו יותר מדי. כך או כך, לא שמים לב מה אומרים באל אדון על כל המעשים, לא סתם אנחנו רגילים לשורר את זה. כתוב בכל בו בסימן למד זין, שאנחנו משוררים את אל אדון. ולמה משוררים? כי יש בו רמיזות עצומות ונוראות. בואו נראה קצת. אל אדון על כל המעשים, הוא מיוסד קודם כל על אלפא בטא. אל אדון על כל המעשים, קטע הבא, ברוך ומבורך, גודלו וטובו, דעת ותבונה, וכן על זה הדרך, עד שרפים וחיות ואופני הקודש, עד שין. עד תף, תפארת וגדולה, כן. עד תף, תפארת וגדולה, שרפים וחיות ואופני הקודש. כלומר, יש לנו כל אלפא בטא נמצאים כאן. עכשיו, יש פה הבדל בין החרוזים הראשונים לחרוזים האמצעיים ולסופיים. בואו נשים לב. בשני החרוזים הראשונים יש בהם 10 תיבות. אל אדון על כל המעשים 5. ברוך ומבורך בפי כל הנשמה. כמה הגענו? 10 תיבות. שני החרוזים הראשונים 10 תיבות. כנגד 10 הדיברות. זה שניים הראשונים. אחר כך בא לנו מגודלו וטובו עד ראה והתקין צורת הלבנה, יש לנו שם 72 תיבות כנגד שם המפורש, שיש בו 72 תיבות שם המפורש. זה 72 תיבות, זה לא אותיות. יש שם אב, זה משהו אחר. ויש שם המפורש של עין בית תיבות. ויסע ויבוא וית. השם הזה הוא עין בית תיבות. גם פה, מגודלו וטובו, עד ראה והתקין צורת הלבנה, יש לנו 72 תיבות. בחרוזים האחרונים, יש לנו 12 תיבות. שבח נותנים לו כל צבע מרום, 6. תפארת וגדולה, שרפים וחיות ואופני הקודש, עוד 6. זה 12 כנגד 12 מזלות. אז כמה יש באמצע? אה? 9 בתים שכל אחד מהם 8 תיבות. 9 כפול 8? 72. יופי. איך זה 9? כי כל 2 אני עושה 1. דוגמה, אמרנו גודלו וטובו מלא, גודלו וטובו מלא עולם, הנה 4. דעת ותבונה סובבים עודו, זה נחשב תיבה אחת. כל 2, שתי אותיות, זה תיבה אחת. גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים עודו. אחר כך, המתגאה על חיות הקודש, הנה 4. ונהדר בכבוד על המרכבה, 8 ביחד. אחר כך זכות ומישור לפני כסאו, 4. חסד ורחמים מלא כבודו, עוד 4. כמה? עוד 8. טובים מאורות שברעם אלוהינו, הנה 4. יצרם בדעת, בבינה ובהשכל, עוד 4. כוח וגבורה נתן בהם, 4. להיות מושלים בקרב תבל, עוד 4, ביחד 8. מלאים זיו ומפיקים נוגע, נאי זיוון בכל העולם. שימו לב איך הכל הולך, 4, 4, 4. זה נפלא מאוד. אמרנו, אז באמצע יש לי 9 תיבות של 8. כלומר, פעמיים 4. כל חרוז 4, 9 קבוצות כאלה, כנגד 72 שמות, או 72 תיבות שיש בשם המפורש. זה מראה את הגדלות של הפיוט הזה. על ידי שם עין ב', הקדוש ברוך הוא מסר את 10 הדיברות ל-12 השבטים. לכן, לא אומרים, ברוך הוא, ומבורך בפי כל הנשמה.
ברוך ומבורך, לפי כל הנשמה. כי אם הוספת עוד מילה אחת, קלקלת את עב. ברוך ומבורך, בפי כל הנשמה. לא ברוך הוא, הוא מבורך, בפי כל הנשמה. אני החמש. אתה צריך שיהיה לך בכל קבוצה ארבע תיבות. כשאומרים, קרא לשמש, כל זה רבותינו הראשונים מביאים, מה שאני אומר לכם עכשיו. אנחנו מתפללים שנדע מה אנחנו אומרים. קרא לשמש ויזרח אור. ראה והתקין צורת הלבנה. מה הכוונה? קרא לשמש ויזרח אור. כשהקדוש ברוך הוא יצר את השמש, אמר חס וחלילה שאומות העולם לא ישתחוו לשמש, שיגידו זה אלוה, אמיר לארץ אל הדרים עליה. רחמנא ליצלן, יחשבו עבודה זרה זה אלוה, השתחוו לשמש ולירח. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוסיף גם את הירח. ראה שהשתחוו לשמש, התקין צורת הלבנה. אומר זה שניים, כך מסביר גם הטור. אבל גם אחרי זה השתחוו. השתחוו לשמש, לירח ולכוכבים. זה אומר, זה שולט על היום, זה שולט על הלילה. גם זה עבדו עבודה זרה. אבל הקדוש ברוך הוא מלכתחילה לא רצה שיהיה דבר יחיד. גם כשהיה האדם הראשון, כתוב שמלאכי השרת טעו בו. והתחילו להגיד לפניו קדוש, קדוש, קדוש. כל כך היה מסוף העולם ועד סופו, האדם הראשון, ראשו היה במזרח ורגליו במערב. רגליים באנטרטיקה, והראש במקום החם ביותר. ככה היה האדם הראשון. אחרי החטא, הקדוש ברוך הוא נתן עליו מכה אחת, ותשת עליי כפיך. נתן לו מכה, הקטין אותו, נהיה אלף עמה. 500 מטר, לא גדול. ככה עשה אותו. והיו אומרים לפניו שירה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפיל עליו תרדמה. ואז אמרו, זה לא השם. מלאכי השרת טעו בו. עד כדי כך, תבינו איזה אור היוצא ממנו. זה היה האדם הראשון. מושלם של המושלמים. יציר כפיו של השם. זה לא בן אדם עשה משהו, יצירה טבעית. כמובן ששם הקדוש ברוך הוא גם כן, הקדוש ברוך הוא משתתף בכל דבר טבעי. אבל יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא דבר מושלם, לא נותן לנערים לשחק לפניו. היום אתה מייצר שולחן, בלי סעתא דשמיא לא יהיה לך שולחן. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך סעתא דשמיא מוגבלת בידיים. כי יש נגר אחד יותר מקצוען, יש אחד פחות. מה ההבדל ביניהם? משמע, שסעתא דשמיא שהשם נתן לזה או לא לזה, נתן לזה יד יותר טובה. אז כל אחד מקבל משהו, אבל כשהקדוש ברוך הוא מייצר, זה מושלם 100%. אז הם חשבו שאדם הראשון, כביכול, חס וחלילה, זה הקדוש ברוך הוא, עמדו ואמרו לפניו קדוש. כך כתוב פרקי רבי אליעזר. הפיל עליו תרדמה, ורק אז הבינו כולם שהשם אחד ושמו אחד. טוב, אחרי שהבנו את זה, נתקדם. אנחנו יודעים שאנחנו בחול צריכים לסמוך גאולה לתפילה. סומכים כל הזמן גאולה לתפילה, מיד שאתה אומר גאל ישראל, לאחר מכן אתה מתחיל מיד השם שפתי תפתח. ואדם צריך להקפיד בזה, שלא יעשה הפסקה בין גאל ישראל לבין תפילת העמידה. יש כאלה שכל כך מדקדקים בזה, עד שצועקים גאל ישראל השם. כדי שלא יהיה אפילו הפסק של כדי תיבה אחת. גאל ישראל, שותק, השם שפתי תפתח. זה הרבה זמן בשבילהם. אז הם ממהרים. אומרים, גאל ישראל השם. טוב, אני לא אוהב את זה, אבל בסדר. משנה את הברכה אולי. יש לי ספק בזה. כמו אחד גמר את הברכה, אמר ברוך אתה השם כמוך, חלום זוקף כעופים מטומטם. ככה אמר, אמר למישהו מטומטם. ברוך אתה השם כמוך, העולם זוקף כעופים, מטומטם. זה חלק מהברכה או לא?
מגדף מישהו. חלק מהברכה? לכאורה כן. כי הרי תוך כדי דיבור לברכה, זה ברכה. אם אמרתי ברוך אתה השם, האל הקדוש, המלך הקדוש, עשיתי ידי חובה. משמע, כל תוך כדי דיבור, כדיבור דמי. אז איך אדם אומר, ברוך אתה השם, גאל ישראל השם? לא. כאילו ברכה אחת, אין ברכה כזו. אני מסתפק בזה בקיצור, לא אוהב את העניין הזה. נכון שראיתי חסידים על שם העשה עושים את זה, אבל אני מסתפק על זה, תעשה מה שאמרו. למה באמת אנחנו מצמידים את הגאולה לתפילה? אז האור זרוע מרבותינו הראשונים, רבי יצחק מבינה, הוא כותב בספרו אור זרוע סימן י' בהלכות קריאת שמע, יש לנו שני פסוקים שמרמזים על העניין. פסוק אחד אומר, השם צורי וגואלי. ואחר כך כתוב, יענך השם ביום צרה. בא כדי לומר, שביום שהוא צרה, אז אתה עושה השם צורי וגואלי. אתה מצמיד את הגואלי ליענך השם ביום צרה. אז כל פעם שיש יום צרה, חייב לסמוך גאולה לתפילה. לא לתת לצרה שתתפוס מקום, חס וחלילה. מיד אתה מבקש את הישועה. כי אם הצרה מתחילה להשתלט, זה דבר קשה. לכן אנחנו עושים בימות החול, השם צורי וגואלי, גאל ישראל, יענך השם יוצרה. מיד השם פתח תפתח. ככה מסביר הכל בו. כמה מהראשונים הלכו בשיטה הזו, ביניהם המהרש"ל בחידושים שלו על ברכות דף י"ד. לפי זה, כותב הגאון רבי יעקב ישראל אלגזי, הראשון לציון, גם בשלמי ציבור וגם בשלמי חגיגה. כותב שם שביום שבת, שהוא לא יום צרה, כל יום רגיל נקרא יום צרה. לכן למנצח, יענך השם יום צרה, אנחנו אומרים אותו רק בחול. שבת אנחנו לא אומרים אותו. למה? כי שבת לא נקרא יום צרה. השבת נחשב יום שאין בו צרה. אם כן, בשבת אין צורך לסמוך גאולה לתפילה. כך כותב הגאון רבי יעקב ישראל אלגזי. ולכן, לפי דבריו, אם האדם מגיע לבית הכנסת ושמע קדיש או קדושה, או אדם התאחר, בוא נקרא, אדם התפלל בבית הכנסת, התאחר בזמירות, שהגיע לגאל ישראל, שומע קדיש או קדושה. בחול אנחנו אומרים לו, אל תענה. בשבת יענה. יגיד, נקדישך מן הארצה. קדוש קדוש, נקדישך לא אומר. קדוש קדוש וברוך. או חמישה אמנים, ואמן יש מרבה, עונה אותם בגאל ישראל. בחול לא עונה. בשבת יכול לענות. למה? בשבת אין צורך לסמוך גאולה לתפילה. כי זה לא נחשב יום צרה. חידוש גדול זה. עוד הוא כותב. אדם בא לבית הכנסת, ולא הביאו לו תלית. והביאו לו תלית בגאל ישראל. גאל ישראל יברך, יברך את עטפת ציצית ותחיל עמידה. בדרך כלל אנחנו אומרים לו, לא, אתה לא יכול לברך שם. זה הפסק. צריך לסמוך גאולה לתפילה. אסור להפסיק בין גאל ישראל לבין השם שפתה תפתח. אבל ביום שבת, היות ואין צורך, אין חיוב לסמוך גאולה לתפילה, יכול האדם לברך שם על הציצית. עוד, כותב רבי יעקב ישראל אלגזי, אם האדם מגיע לבית הכנסת, זה קורה למתפללי הנץ, קם קצת מאוחר, מגיע לבית הכנסת, ושם, בתפילה, הגיעו לגאל ישראל. מתחיל איתם, עמידה. רגע, הוא לא אמר קריאת שמע, לא אמר ברוך שאמר, שיגיד אחר כך. יגיד הכל אחר כך. גם ברוך שאמר וגם משתבח. וגם יוצר, וגם קריאת שמע, יגיד אחר כך. כך הביא גם רבי חיים פלאצ'י, ספרו כפחיים סימן כוח. כמו תפילת ערבית.
אם אדם בא לערבית, מרן פוסק סימן רש למדבב, הגיע לערבית, רואה, הם הגיעו לעמידה. לא יתחיל עכשיו ברוך אתה השם וקודם מלך העולם של דברו מערים ערבים בחוכמה. כשהוא יגמור קריאת שמה, הם יגמרו עלינו שבח. אז מה עושה? מתחיל איתה מיד עמידה. גומר את העמידה, מתחיל לשבת בדברו מערים ערבים. אומר אותם, מסיים. עד שומר את עמו ישראל לעד. בערבית, ככה עושים. מתחיל תקף, כך פסק מרן. זה גם בימות החול. אבל בשחרית, אנחנו מאוד מקפידים על סמיכת גאולה לתפילה. ולכן, בימות החול, אין לענות שום דבר בין גאל ישראל לבין השם שנתן תפתח. גם לא יניח תפילין בימות החול ביניהם וכיוצא בזה. אבל בשבת, מכיוון שאין צורך לסמוך גאולה לתפילה, אין חיוב, לכן כותבים רבותינו הפוסקים שיכול האדם הזה להתחיל ישר תפילת העמידה של שחרית עם הקהל. אותו דבר, אם שמע אדם ברכת הרעמים, ברכת הרעמים והברקים, שמע אותה, אמר גאל ישראל, שמע רעמים. הוא יודע שזה לא טילים, ולא בומים על קוליים. צריך לשים לב טוב. שמעתי אחד צועק ומבריך, אמרתי לו, הלו, זה רעש של מטוס. מה אתה מברך? אבל זה היה רעמים. זה לא רעמים. עצר להיזהר שלא יהיה חס וחלילה טעות. שכוחו גבורתו מלא עולם, מה אתה מברך? אדם בירך גאל ישראל ביום שבת. לפני שמתחיל השם שבתי תפתח, שמע ראה ברקים, שמע רעמים. רוצה לברך, יכול לברך, יברך על הרעמים ועל הברקים ויתחיל השם שבתי תפתח. זה חידוש גדול מאוד, אני בטוח שאף אחד מכם לא הכיר את זה לפני כן. כן, ככה אני בטוח. אז זה חידוש גדול מאוד הכולה הזו. אז זה רבי יעקב ישראל אלגזי כותב ככה, הראשון לציון, פעמיים חזר על זה, גם בשלמי ציבור ברכות קריאת שמע וגם בשלמי חגיגה, מזכיר את העניין הזה. התז מביא את זה גם, לא התז, פרי מגדים, משבצות זהב, יש לו חיבור, פרי מגדים מחולק לשניים, משבצות זהב על התורי זהב, ואש של אברהם על המגן אברהם, זה מחולק הפרי מגדים. אז במשבצות זהב על התז, בסימן קוף י' א', הוא כותב, מביא את הדבר הזה, שיכול לומר מיד ברכת הרעמים והברקים, אפילו שזה אחרי המילים גאל ישראל, כיוון שזה שבת, ובשבת אין צורך לסמוך גאולה לתפילה, מכיוון שזה לא יום צרה. חידוש גדול. רבי חיים פלאצ'י מזכיר את זה גם כן, בספרו בכף החיים סימן כוח. אבל יש גם חולקים בזה. כמו כל דבר טוב, יש חולקים בו. כף החיים לא מסכים לזה. שעל פי הסוד, צריך לסמוך גאולה לתפילה, בין בשבת ובין בחול. מה מעניין פה? שרבי יעקב ישראל אלגזי היה ראש ישיבת המקובלים בית אל. לפני הרשש. קצת אחרי הרשש. קצת אחרי הרשש. הוא היה ראש ישיבת המקובלים בית אל. בנו זה מרית אלגזי. בלבד שהיה פוסק גדול והיה ראשון לציון, גם הוא היה ראש ישיבת המקובלים בית אל. והוא, רבי יעקב ישראל אלגזי, כותב שבשבת אין צורך. טוב, אפשר לפלפל בדברי הרב כף החיים, אבל בכל אופן, על פי הסוד, סומכים גאולה לתפילה בין בשבת ובין בחול. כמובן שאסור לדבר דיבורים אחרים. גם בשבת לכול עלמא. אבל אנחנו מדברים כשאדם בא לו תלית, להתעטף בה, רוצה לענות קדוש קדוש, יש מרבה, אמנים, ברקים ורעמים, דבר שעובר. אלה, התירו לומר אותם ביום שבת, אפילו אחרי גאל ישראל, לפני תחילת העמידה. ואני חוזר, תחזרו על הסברה. כי אם תגידו את ההלכה הזו למי שתגידו, יגיד לכם המצאתם. אז תגידו את הסברה.
הסברה, כמו שאומר הרב אור זרוע, מרבותינו הראשונים, מהרש"ל גם כן, ועוד, שהם אומרים שהסיבה היא כל הטעם של שמיכת גאולה לתפילה, משום יענך השם ביום צרה, וכתוב השם צורי וגואלי, גאולה מיד מסמיכים אותה ליום צרה. שני המזמורים סמוכים בתהילים. אז מסמיכים אותם, כל פעם שיש השם צורי וגואלי, צמוד לזה יענך השם ביום צרה, כדי להסמיך את הגאולה לתפילה. איזה צרה יש בתפילה? איזה צרה יש? השם שפתה לפתח איזה צרה? כן, אתה מתחיל ישר להתבחיין. אתה חונן לאדם דעת, השיבנו, רפאנו, סלח לנו. תתחיל להתבחיין, יש לך בעיות. לכן ביום שבת אתה לא אומר את זה. ביום שבת אין יום צרה, כי יש ברכה אמצעית, תשמח משה, או כל אחד וכל תפילה ועניינה. אין בקשות פרטיות, כי בבקשות פרטיות אתה מצטער, זה יום צרה. אבל שבת לא יום צרה, אין בקשות פרטיות. אז זה מובן. אני סומך גאולה לתפילה ביום שיש בו צרה. יום שאין בו צרה, אין בקשות פרטיות, אין צרה. לא צריך לסמוך גאולה לתפילה. זה נפלא מאוד. אבל מרן הבית יוסף לא מסכים לזה. מרן הבית יוסף, סימן קוף י' א', כותב, צריך לסמוך גאולה לתפילה בין בשבת ובין בחול. גם בשבת צריך לסמוך גאולה לתפילה. הרבה פוסקים הלכו בשיטה הזו, הגאון רבי יצחק פלאצ'י, בספר יפה ללב, חלק א' סימן קוף י' א', כותב, צריך לסמוך גאולה לתפילה גם בשבת גם בחול. הגאון בעל שאגת אריה בתשובה בסימן ט' ז', גם כן הוא מחייב לסמוך גאולה לתפילה בין בשבת ובין בחול. טוב, מה נעשה עכשיו? יש אומרים שלא צריך לסמוך גאולה לתפילה בשבת. ולדעת מרן, בבית יוסף צריך לסמוך גאולה לתפילה. מה נעשה אנחנו? בהליכות עולם, כותב הרב, גם בחזון עובדיה הוא כתב את זה. אומר ככה, אם אדם שמע קדיש וקדושה, אז נגיד לו שיענה אחרי גאל ישראל. כמו סברת הפוסקים המקלים, בשבת, רק שבת. אם בשבת, אחרי שאמר גאל ישראל, שמע קדיש או קדושה או ברכו, יענה אותה. למה? אומר, יש ספק ספקה. אולי הלכה כמו הפוסקים שאומרים שגם בחול אפשר לענות קדיש או קדושה או ברכו אחרי גאל ישראל. ואם תמצא לומר שבחול אי אפשר, אולי הלכה כמו הפוסקים שבשבת כן אפשר. לכן כתב הרב שם בהליכות עולם, שבשבת תסמוך על סברת הפוסקים, על רבי חיים פלאצ'י, והפוסקים הללו שאמרו שבשבת יכול לענות קדיש קדושה וברכו, ואין צורך לסמוך גאולה לתפילה. אבל להגיד ברכת הרעמים והברקים, אומר אל תגיד. אבל המאחר יכול להתחיל איתם תפילת העמידה מיד. כי אם לא, לא יהיה לו מניין. צריך להתפלל איתם במניין. אז המאחר יתחיל איתם תפילת העמידה ביום שבת. אבל לא יגיד אחרי גאל ישראל ברכת הרעמים והברקים, אומר זה לא. אז בקיצור, הרב לקח קו אמצעי. לא מקל לגמרי תלית ותפילין ורעמים וברקים וקדיש קדושה וברכו. ולא אוסר הכל כמו מרן הבית יוסף, אלא עשה ספק ספקה נגד מרן, שבקדיש קדושה וברכו יכול לענות אותם גם אחרי שאומר גאל ישראל ביום שבת. בחול לא עונה. שב ואל תעשה עדיף. בחול לא עונה. זה בהליכות עולם פרשת שמות, מי שרוצה להסתכל שם באורך וברוחב. אני חושב שזה החידוש בשבילכם היום הדין הזה. מרשה לכם לענות, מרשה. זה לא הכרתם. עכשיו אני מרשה. נמשיך עוד על סדר התפילה, מה שהביאו הפוסקים על סימן רשפי א', על הסעיף הזה. אחרי שאמרנו גאל ישראל, בא לנו תפילה
שלוש ברכות ראשונות, שבת וחול אותו דבר. שלוש ברכות אחרונות, שבת וחול אותו דבר. שלוש ראשונות, ברכות השבח. הם אותו דבר. שלוש אחרונות, ברכות ההודעה, מרצה, ברכות ההודעה. באמצע, שזה... השנה לא היה ברכה בעדר הבקר. מתחיל להצטער, מתחיל לבכות. בשבת אסור להצטער. לכן כל הדברים האלה באמצע, אנחנו משמיטים אותם ביום שבת, כי זה יום של שמחה, זה לא יום צרה. כל תפילה בשבת, שימו לב, יש נוסח אחר. בלילה אתה קידשת, בבוקר ישמח משה, מוסף, תיקנת שבת, ומנחה אתה אחד ושמך אחד. לכל תפילה יש סיבה למה אמרו את הנוסח הזה בשבת. בואו נתחיל בשחרית. למה אומרים, כי אנחנו פה ללכות של שחרית, אחרי נשמת, יוצר, קריאת שמה, עמידה. בשחרית אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, כעבד נאמן קראת לו. נכון? אז קודם כל מתן תורה היה גם ביום שבת, אבל בבוקר. עכשיו אנחנו יודעים שהתורה ניתנה למשה לבדו, ומשה נהג טובת עין בישראל ונתן לנו. כך הביאה הגמרא, מסכת נדרים דף למד ח' עמוד א'. הגמרא אומרת, מה אתה מדבר? יש לנו מלא פסוקים שמשמע מהם שהתורה ניתנה לישראל. בסוף הגמרא הביאה קושייה אחת, כל הפסוקים הגמרא תרצה אותו. בסוף הגמרא תרצה, הביאה פסוק אחד שמשמע ממנו שהתורה ניתנה לישראל, והייתה לעד בבני ישראל. איך זה יעד לבני ישראל אם התורה לא ניתנה לנו? זה יעד עלינו? לא ניתן לנו. אלא אומרת הגמרא, לעולם התורה ניתנה לכל ישראל. אז מה ניתן למשה? הפלפול. הפלפול בתורה, זה ניתן למשה לבדו. ומשה נהג טובת עין בישראל ולימד אותנו לפלפל בתורה. להקשות, לתרץ, להביא ראיות, לדחות, להגיד חידושים. זה שמחת התורה האמיתית. ממה אדם נהנה בשיעור תורה? שהוא הבין איזה משהו שזה היה הפוך. הבנתי, עכשיו התיישב לי. נכון? זה פלפולה. זה ניתן למשה לבד. ומשה נהג טובת עין בישראל, שנאמר, טוב עין הוא יבורך. אל תקרא יבורך, אלא יברך. וזאת הברכה אשר שם משה. משה רבינו היה טוב עין, ולכן הוא בירך את ישראל. עכשיו אמרנו שהפלפול ניתן למשה. הפלפול הוא משמח מאוד. איך אני יודע? זוהר הקדוש. זוהר הקדוש, פרשת תולדות, דף קוף למד ח' עמוד ב'. סימן לדבר, לקח. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. לקח. התורה נקראת לקח. אומר שם הזוהר הקדוש, אלמלא יצא הרע, לקח את ותה דשמעתת. אם אין יצא הרע, אין הנאה מסוגיה. אם יצא הרע לא נמצא, אף אחד לא נהנה מסוגיה. ראית שני אנשים עודים בחברותה. זה אומר א', אומר לו ב'. אבל אני אביא לי רעים מפה. לא, אני אביא רעים מפה. זה מה זה? מי יצא הרע? כל אחד יש לו את האגו. הוא מנסה הוא לנצח. אם יש לו מידת האמת, בסופו של דבר הוא מודה. אם אין לו, הוא נשאר עם השיבוש שלו, העיקר להגיד, אני אמרתי. מודיע על האמת, זה אחד מהמידות של האדם. מי שלומד תורה לשמה, אחד מהם מגיע למידות הרבה, אחד מהם זוכה להיות מודיע על האמת. אז מה השמחה והנאה בלימוד? ששניים מתווכחים ביניהם, מביא ראיות, דוחה אותה. מה הנאה? זה יצא הרע. חדוותה דשמעתה. שמחת השמועה היא באה על ידי יצא הרע. אני אמרתי על זה פעם בדרך צחות. דרך חידוד. הסברתי בזה את הפסוק. אבן מעשו הבונים,
הייתה לראש פינה. מעת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. איך? פסוק הזה מרמז על העניין הזה. הגמרא מביאה ביומה בדף סמכתת שרצו חכמי ישראל לבטל את שערה מן העולם. לבטל אותו, עזוב את שערה. גם ככה אנחנו עושים עבירות, לא צריך, רוצים רק יצר טוב. אומרת הגמרא, כשלקחו את יצרה, רק קשרו אותו, לשמו אותו ביצרה של תאווה. שמו אותו במקום סגור. אומרת הגמרא, שלושה ימים לא מצאו שום ביצה טרייה בעולם. אפילו התרנגולים לא היה להם כבר יצרה, להוליד. אמרו, זה כיליון לעולם. לא יהיה לאדם שום חיוניות. שום רצון, הדחף הטבעי, זה דחף של התאווה. אחד מתאווה להרוויח, הולך לעבוד. לא מתאווה להרוויח, אז הוא כמו ביוון. פותח ב-12, סוגר ב-12 וחצי. זה ככה. אם אין לבן אדם תאווה, הוא לא עושה כלום. יש לו תאווה שהבית שלו יפה, מרצף אותו. אין לו תאווה, יגור במערה. יש לו תאווה לאכול אוכל חם, אז הוא יקום ויחמם, אין לו תאווה. אוכל כמו הקופים, מה שיש. אז כל העולם יחרב. גם בלימוד זה יפגע. אם אין הצערה, אין תאווה ללמוד. זה הדין, טוב. זה לא הדין, טוב. אין תאווה, אין כלום. אמרו ככה חכמי ישראל, אם ככה אי אפשר, אז צמצמו קצת את הכוחו של היצר. אבל השאירו אותו בחיים. עכשיו בואו נראה. יצערה יש לו 7 שמות. בגמרא בסוכה בדפנון ב', אחד מהם זה אבן. והסירות את לב האבן מקרבכם, ונתתי לכם לב בשר. מי זה לב האבן? יצר אבן. אז זה מה שאומר. אבן, יצרה, מה עשו הבונים? חכמי ישראל, מה עשו יצרה? רצו להרוג אותו, כנסת הגדולה. למה נקראים בונים? אל תקרא בנייך, אלא בונייך. חכמי ישראל נקראים בונים. אבן, יצרה, מה עשו הבונים? רצו להרוג את יצרה. לגמרי. אי אפשר. אבל הייתה לראש פינה. בלי יצרה, אין קיום לעולם. גם אין קיום לתורה. למה? כי מעת השם הייתה זאת, זאת התורה ששם משה. היא נפלט בעינינו. איך יהיה בעינינו פלא? מדרש פלאה, תירוץ, פלאי פלאות, קושיות תירוצים. בלי יצרה, אנחנו לא נתפעל מכלום. מעת השם הייתה זאת נפלט בעינינו. לכן זה היום. עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אנחנו נשמח בתורה ונגיל בה, וזה השמחת התורה האמיתית, הפלפול בה. אחר כל הדברים האלה, ישמח משה במתנת חלקו. מסביר תניא רבתי בסימן ט"ו, מרבותינו הראשונים. הוא אומר, לכן אומרים, ישמח משה מתנת חלקו. התורה אמרנו של מי היא? של מי? של משה. הפלפול. של מי הוא? של משה. ונתן לנו אותו, נכון? מה נתן לנו? פלפולי. שמחה. ישמח משה, פלפול, במתנת חלקו. זה המתנה שלו, התורה. כי היא ניתנה לו במתנה. זה פירוש אחד. הבנתי למה אומרים ישמח משה במתנת חלקו? תגיד, ישמח ישראל במתנת חלקו. אנחנו קיבלנו את התורה, לא? ישמח ישראל במתנת חלקו. מה נכנס משה? עשית להכניס משה גם באיזה תפילה? לא. התורה של משה הפלפול, נתן לנו. לכן, היות והתורה ניתנה בשבת בבוקר. לכן, אנחנו מזכירים את משה, ותשמח משה על התורה שניתנה בשבת בבוקר. ולכן תפילת הבוקר בשבת פותחת בישמח משה. תשאלו כל אחד בבית שלו, למה אומרים ישמח משה בבוקר? אם זה הולך על השבת, תגיד את זה בלילה. כשמתחיל שבת, ישמח משה מתנת חלקו. תשאל בלילה, למה בבוקר? אז הנה, יש לכם תשובה אחת. הסבר שני של רבותינו הראשונים, הטור מביא אותו. אומר הטור, כאן בכלל כל זה המתנה המוזכרת כאן, זוהי השבת, לא התורה.
ישמח משה מתנת חלקו. אז איך זה מתנת חלקו של משה? רק משה מקיים השבת? אנחנו לא. אלא, אומר הטור, כתוב שאמר פרעו למשה, אמר לו משה לפרעו, אם אתה תיתן להם לעבוד כל הזמן, ימותו. אתה חייב להביא להם יום מנוחה. אמר לו, תבחר לך יום. בא, אמר לו, תשמע, לפי הכוכבים והמזלות, כתוב בגמרא בשבת דף קנ"ו עמוד ב', יום השביעי, יום שבת, כל מה שעושים בו לא מצליח. כי שולט בו מזל שבתאי. שבתאי גם מלשון שבת. ומלשון שביתה. כלומר, לא מתקדם, לא מתפתח, שום דבר. אפילו מה שאדם מתכנן בשבת, זה לא נהיה. יש כאלה יושבים בשולחן שבת, אומרים, טוב, איפה נלך לטייל? בסוף תראה, לא הולכים. למה? דיברו בשבת. רבי אליעזר פפו כותב בספרו חסד לאלפים סימן שין וו, חלק אור החיים כמובן, כותב שם שכשאדם מדבר בשבת איזו תוכנית, נדחה 40 יום. הוא מביא את זה בשם מהרש"א בפרק המפלת, לא מצאתי את זה במהרש"א, אבל בכל אופן ככה הוא מביא, שכל מה שאומרים בשבת נדחה 40 יום. וזה דבר ידוע. אני זוכר, היינו באים בילדותי לסבא שלי, היו מתכננים תוכניות הילדים, היה צועק שקט, אם תדברו, ידחה 40 יום. ובאמת אין נדחה. ולא סתם 40 יום, נדחה לגמרי. כי ככה זה. כלומר, של שבת לא מועילה מלאכה. בא משה לפרעו, אמר לו, חווגה פרעו, תשמע, בלאו הכי שבת לא מוצלחת. מה שהם יעשו בשבת לא יהיה מוצלח. בוא נעשה ככה. יום השביעי, חופש. אם כבר אתה נותן יום חופש, תן יום שגם ככה אנשים לא עובדים בו טוב. נתן להם את השבת, כך כתוב בשמות רבה פרשה א', נתן את יום השבת לישראל. לפני כן לא היה שבת ליהודים. לא היה. היה שבע מצוות בני נוח. לא היה עוד. אחר כך, עם ישראל יוצאים ממצרים, ויבואו מראתה. הגיעו למראה, כתוב שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו. מה זה חוק ומשפט? במראה עם ישראל הצטוו 10 מצוות. 10 מצוות הצטוו ישראל במראה. כך הביאה הגמרא בסנהדרין דף נ"ו. מה הם 10 המצוות? חוק ומשפט, דינים, נכון? שמירת השבת וכיבוד אב ואם, ושבע מצוות בני נוח. שם עם ישראל נצטוו, 7 מצוות בני נוח, כל העולם היו חייבים, אבל עם ישראל זה לא היה, היו עם חדש. אז 7 מצוות בני נוח קיבלו עליהם במראה, חוק ומשפט, חוק, כיבוד אב ואם, שבת, ויש לנו, שבת זה נישאו. חוק ומשפט ושם ניסהו. הניסיון זה שבת, שאדם פוסק מלאכה. חוק זה כיבוד אב ואם, למרות שיש בזה היגיון, אז תגיד שזה דבר הגיוני, אלא חוק החקקתי. זה חוק, כשבחו ציווה, ציווה גם בסך השני לא מבין. ומשפט כנגד דינים. ציווה אותם לשפוט. לשפוט. אז מה ההבדל בין זה לבין 7 מצוות בן נוח, שאחד מהם זהו לעמיד דיינים? זה לעמיד דיינים, אבל השפיטה זה שם, הצטוו על השפיטה שם. לעמיד דיין, אבל בפועל יש עמדת דיין, בחירת הדיין, ויש מצווה על הדיין לדון. אז שני דברים, שתי מצוות שהם היו באותו מקום שקשורים למשפט. סך הכל 10 דברים. אז איפה הצטוו? במראה הצטוו. אז הצטוו במראה על השבת. כשהצטוו בשבת במראה על השבת, שמח משה. אמר, טוב שהשם בחר את היום שגם אני בחרתי לפני כן, שזה יהיה יום המנוחה של ישראל במצרים. אומר הטור, זה הפירוש. ישמח משה במתנת חלקו. הוא נתן לישראל מתנה את יום השבת במצרים. שמח משה במתנת חלקו. שאת הקדוש ברוך הוא נתן לישראל את המתנה כמו שהוא נתן,
כמו בחלק שלו שהיה, שהוא קבע יום השבת, ככה גם כן הקדוש ברוך הוא בחר את יום השבת ליום שעם ישראל ישבות בו. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא שבת בו. עם ישראל לא היו מחויבים לשבת. במראה הצטוו ישראל על השבת, לכן ישמח משה מתנת חלקו. יש עוד פירוש. כתוב, כי אני השם מקדישכם. והקדוש ברוך הוא אמר להם לישראל, הגמרא בשבת דף י' מביאה, חמדה גנוזי יש לי בבית גנזי, ושבת שמה. ואני רוצה לתנה לישראל, מתנה טובה, רוצה לתנה לישראל. לך ואודיעם. לך תגיד להם לישראל, שיש לי מתנה שאני רוצה לתת להם. וכאן למדו חכמים, שנותן מתנה לחברו, צריך להודיעו. אם לא תודיע לו, מה הבעיה? שיהיה מופתע. לא טוב. תודיע לו. תאר לך אחד, אחד רוצה לתת לך מתנה, מערכת מזגן מרכזית לבית. אתה נמצא באמריקה, הוא מביא פורץ הכי מוכשר שיש. פורץ את הדלת של הבית, נכנס, ומתקין לך מערכת מזוג מרכזית. מה אתה? טוב? מסכים? ישר אתה הולך למשטרה, מה אתה פותח את הבית שלי? מה אתה נכנס לבית בלי רשות? הנותן מתנה לחברו, צריך להודיעו. אפרוץ לך את האוטו, ישים לך שם משהו? אל תשים, אל תיקח. אל תיגע. תגיד לי, אני רוצה להביא. אהלן, סהלן. שונא מתנות יחיה. אני לא, אפתח לך, דלת תשים. לכן הנותן מתנה לחברו, צריך להודיעו. הגמרא אומרת, שמה, בשבת דף יוד, שאם אדם נותן מתנה לתינוק, גם צריך לסמן אותו. נגיד, עכשיו הבאת לילד עוגת שוקולד. אז תיקח קצת מהשוקולד, תמרח לו קצת פה. ככה. למה? הילד יאכל ולא נודע כבוא על קרבנה. יבוא הביתה, אם אתה תגיד לו, מה יש לך פה? דוד ראובן הביא לי. יפה, זה הדוד הזה, יש לו דרך ארץ. אוהב הבן שלי, מרבה אהבה וחיבה. לכן, גם שנותן מתנה לקטן, אומרת הגמרא שם, צריך לסמן לו קצת מהמתנה. קצת ישים לו איזה... קצת יביא לו קרטיב, שיצובע לו את השפתיים. מה יש לך בשפתיים? דוד אברהם הביא לי ארטיק. יפה. מחר, הילד של דוד אברהם יגיע אצלי, גם תיתן לו. זה דבר שעושה שלום, אומרת הגמרא. מן הראוי. כל אופן לגבי שבת, זה באותו עמוד בגמרא. לגבי שבת, הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו. לכן אומרים, ישמח משה. במה? באותה המתנה. קיבל מתנה, שמח במתנה הזו. לכן כתוב, חמדת ימים, אותו קראת. זה החמדה של הימים. כי ויכל אלוהים ביום השביעי. היא היום החמוד. שאומרים חמוד, חמדה, דבר יקר חומדים אותו. אז חמדת ימים, את יום השבת, אדם יש לו חמדת ימים. כל יהודי בעולם נהנה מיום שבת. יום השבת וינפש. לפעמים אדם לא יודע לנצל את השבת שלו כמו שצריך. אבל השבת צריך לשלב בה גם תורה, גם מנוחה, גם עונג שבת, מאכלים טובים, כל מיני דברים. אבל לא יהיה רק גשמי או רק רוחני. צריך גם לשלב. מזה ומזה אל תנח ידיך. שמתם לב שבשבת אף פעם לא יחול ליל שבועות בליל שבת. שבועות הרי במקור היה בשבת. אמרנו ניתן התורה בשבת בבוקר. כבודו נותן שיעור. אז למה יהיה בה בזמן? טוב. שבת בבוקר ניתן התורה. אז למה אין לנו ליל שבועות? ליל, אף פעם לא יחול. בליל שבת, ליל שבועות. כי זה צער שאדם כל לילה נשאר ער. כך כותב הרב מזוז. זה צער. כי בשבת צריך להתענג. אבל בשבת יש עונג שבת בצד אחד, אבל גם יש חמדת ימים אותו קראת, גם על הלימוד תורה שמזכה.